בפרשת וישלח מסופר אודות לידת בנימין הצדיק, השבט היחיד שלו נולד בפרשת ויצא, עכשיו הוא נולד בפרשת וישלח, הוא נולד תוך כדי טרגדיה שאמא שלו נפטרה רחל אמנו. אז יעקב אבינו עושה מציבה, וכתוב אחר כך הפסוק וישא יששכר ויט אהלו והלאה למגדל עדר. על השם הזה שמופיע רק כאן, מגדל עדר, התרגום יונתן אומר משהו מדהים. הוא אומר, מתאמן עתיד להתגל ים מלכה משיחה. שמהמקום הזה, מגדל עדר, ששוב המקום שיעקב מגיע אחרי פטירת רחל אמנו, זה המקום שמשם עתיד להתגלות מלך המשיח. עכשיו, אחרי שכתוב המגדל עדר הזה, שזה התגלות מלך המשיח, משם הוא יתגלה, עתיד יתגלה, זה הלשון שם, כמו שיש הרבה שמברכים התגלות, וההתגלות של מלך המשיח זה במגדל עדר. ואחר כתוב פסוק מאוד מוזר, וצריך להבין מה הקשר. עכשיו אני מזכיר, קודם יש איזה, שוב, משהו קשה קרה, הדבר הכי קשה שרחל נפטרה. ופתאום יעקב מגיע למגדל עדר, שזה המקום שעתיד המשיח להתגלות שם. ואז קורה עוד משהו מאוד שלילי. מה קורה אחר כך? והיא בשכון ישראל בארץ ההיא, זה המשך, מיד אחרי מגדל עדר, יש והיא בשכון ישראל בארץ ההיא, וילך ראובן וישכב את פילה פילגש אביו, וישמע ישראל, יש שם פסקה, הפסקה באמצע הפסוק, והפסוק ממשיך, והיו בני יעקב 12 ללמד שמיטתו עדיין שלמה, אף על פי שאז חיללת יצועי עלה, שראובן חילל את יצועו, את מיטתו של יעקב, אף על פי כן המיטה עדיין שלמה, והיו בני יעקב 12. מה יכול להיות כאן הקשר? זה משהו שזה סמיכות מאוד מאוד מוזרה. בנימין נולד, רחל מתה, יעקב עושה לה מציבה, אחר כך הוא נוסע הלאה, מגיע למגדל עדר, מקום של התגלות מלך המשיח, ופתאום קורה כזה נפילה שהבן הבכור שלו, הוא בן בכורי אתה. נופל בכזה דבר היום בנורא, שהוא שוכב את פילגש את פילה, פילגש אביו. מה זה? ואף על פי כן, והיו בני יעקב 12. אז קודם כל, איך חזר רואים את המעשה הזה של ראובן וישכב את בלעה, פילגש אביו? רואים שכל מי שאומר שראובן חטא אינו אלא טועה. עכשיו זה מופיע בסוגיה די ארוכה במסכת שבת, שכתוב אותו נוסח לגבי כמה וכמה אנשים צדיקים, שנדמה שקוראים את המקראות כפשוטם, שאנשים האלה, הצדיקים חטאו, אבל כל אחד ואחד אומרים שכל מי שאומר שהוא חטא, טועה. עכשיו כל המפרשים מסבירים שהכוונה היא שכל מי שאומר, שחושב ואומר שהוא חטא, כמו שמשמע מהפשט של הפסוקים. באמת יש פה משהו, איזה פיגם, אבל זה לא כמו שנראה לעין, יש דברים בגו, זה הרבה יותר עמוק ממה שנראה לעין. מי זה הסדרת האנשים בסוגיה? שכל מי שאומר שפלוני חטא אינו אלא טועה. אז קודם כל הראשון זה ראובן, הכל הולך אחר הפתיחה. זאת אומרת שיש פה משהו בפסוק הזה, שכל מי שאומר שיהודי חטא, טועה. אפילו שבאמת חטא, כתוב חטא ישראל, מזה לומדים חזר שישראל אף פי שחטא ישראל הוא. אז אם הוא חושב שבזה שהוא חטא הוא יצא מכלל ישראל, הוא ודאי טועה. וכך אפשר לפרש גם כאן, שכתוב היו בני יעקב 12, שהוא לא יצא מן הכלל. אז זה ממש הפשט של הפסוק. אבל שחזר אומרים שאינו אלא טועה, הם מתכוונים הרבה יותר מזה. הם מתכוונים שגם
מה שנדמה שהוא חטא זה לא ככה. לא אומרים את זה על אחד שעליו נאמר חטא ישראל. באמת הוא חטא. ועדיין הוא ישראל. אבל אומרים את זה על מי? על ראובן, על בני אלי, על בני שמואל, על דוד, על שלמה ועל יושיהו המלך. על שישה אומרים אותו דבר. זה הסוגיה בשבת. שכל מי שאומר שאחד מאלה חטא כפי שזה כתוב, שזה נדמה שזה כתוב, הוא טועה. היות שהכל מתחיל מראובן, הסימן שזה הכלל, הכל הולך אחר הפתיחה. אז מה הטעות כאן? באמת הוא עשה משהו לא בסדר או שלא עשה משהו? באמת הוא עשה משהו לא בסדר, לכן גם יעקב מוכיח אותו בפרשת ויחי, בסוף החומש. פחס כמים על תותר וכו'. אבל זה לא כמו שנדמה, הוא לא באמת שכב. אם בלמה הוא עשה, הוא בלבל את יצועי אביו, את מיטתו. למה הוא בלבל את מיטתו? בגלל שהוא טבע את אלבון אמו. זה לשון חזר. שאחרי ש... גם זה מסביר את הסמיכות, אחרי שרחל אמנו, האישה האהובה ליעקב, זה עתה נפטרה לעולמה, אז במקום שיעקב יעביר את מיטת הקבע שלו, לאוהל לאה, שהיא האחות הגדולה, הוא העביר את מיטת הקבע שלו לאוהל בלהה. בזה קומם את ראובן, שהוא הבן הבכור של אמא, הוא ילד של האמא. ראובן הוא ילד, אומרים שיש ילדים שהם ילד של אמא שלהם. מהסיפור הזה, וגם מהדודאים, רואים שראובן הוא ילד של האמא שלו. והוא תובע כאן את אלבון האמא. עכשיו, לתבועת, הרי יש בה מצווה רמה ונשכבה בתורה, כבד את אביך ואת אמך, צריך לכבד את האמא. עשה הכל מה שהוא עשה כאן זה לכבד את האמא. אז מה הוא עשה? הוא עשה משהו, יש כמה פירושים, מה בדיוק זה היה, אבל הוא בלבל את יצועי אביו, כלומר, הוא בלבל את המיטה שיעקב לא יוכל ברוגע להזדווג עם בלהה. מה כל כך נורא בזה? שהתורה קוראת לזה שהוא שכב את פילגש אביו. אמרנו שיש מצווה לכבד את ההורים. אבל אם יש איזה עימות בין כיבוד האב לבין כיבוד האם, מי בא קודם? אם האמא מבקשת דבר אחד והאבא מבקש אותו הדבר בו זמנית, אז מי צריך לכבד קודם? אז הוא אומר שצריך לכבד את האבא, למה? בגלל שגם האמא חייבת בכבוד האבא. יש בזה שני פירושים בהלכה, או שזה משהו צדדי, כלומר שאם לדוגמה יתגשו ולא יהיה פה החיוב של האמא לכבד את האבא, אז הם שווים לגמרי. אבל יש מי שאומר לא ככה, שאפילו אם מתגשים חלילה, היות שיש משהו בעצם שהאם גם כן חייבת בכבוד האב, לכן גם במצב שאין את המצווה בפועל ביניהם, עדיין כיבוד האב קודם. עכשיו, כאן חוץ מכיבוד האב, מה שיוצא, גם ממדרשי חז"ל, הוא גם חילל את יצועי עלה. זאת אומרת שזה גם היה פגם בכבוד השכינה, יש הרי שלושה שותפים באדם, האבא והאימא והשכינה, הקדוש ברוך הוא השותף השלישי. כאן ראובן טבע את אלבון אמו, הוא רצה לכבד את האמא שלו, הוא רצה לטובת האמא שלו, הוא רצה להכריח את האבא שלו לכבד את האמא שלו. לא לפגוע, חלילה לפגוע באמא שלי, גם שאתה אבא, הוא ראה שהאבא שלי פוגע באמא שלי. אז הוא טובע את אלבון האמא, הוא רוצה ככה להכריח את האבא. שוב, יש בזה פסיכולוגית, יש בזה הרבה הרבה מה... להתבונן. מה כל כך קרוע? אז הוא גם, כמובן, הוא פוגע בכבוד האבא. אבל חז"ל מוסיפים כנראה שזה לא מספיק. מוסיפים שהוא פוגע בכבוד השכינה, בכבוד השותף השלישי. בגלל שמסבירים שאיך יעקב ידע לאיזה אישה ללכת ללון כל לילה. יש
מדרש מאמר חזר שהוא ראה את השכינה באוהל שאחת מהאימהות, מהנשים שלו. ובאותו אוהל שהוא ראה שם את השכינה, כך הוא הלך, שם הוא הלך ללון כל לילה ולילה. כלומר שיעקב לא סתם מעדיף, לא כאן בוחר בבילה, לא, רק בגלל שיש לו נוסטלגיה לרחל, לכן הוא מעביר את המיטה לשפחה של רחל, שהיא הכי קשורה לרחל לבילה. לא, זה המקום שלו, הוא רואה את השכינה. יש לו חוש בזה. יכול להיות שהחוש, ואפילו יכול להיות שהשכינה בעצמה, במידה מסוימת, קשורה עם הנוסטלגיה שלו. אבל בכל אופן יש כאן שכינה, יש כאן גם יעקב. כתוב שהוא חילל שני יצועים, את המיטה של יעקב וגם את המיטה של השכינה הקדושה. אז לא רק שהכבוד אב קודם כאן לכבודם, יש פה שניים נגד אחד. יש האמא כנגד האבא והשכינה. עכשיו, החטא, אם עכשיו ככה מתבוננים בחטא, לא, יש הרבה מקום לדון אותו לקו זכות. אחד לפי הפסיכולוגיה, מה שאמרנו קודם, שהוא ילד שקשור בעצם לאמא, לכבוד האמא שלו. אבל נחזור לשאלה ששאלנו, מה זה קשור למגדל עדר? אותו מקום שמשיח מתקדם משם. למה זה כתוב מיד אחרי מגדל עדר, כתוב הסיפור הזה? צריך לומר שיש פה איזה מרכיב משיחי בסיפור הזה. אולי המשיח, ההתגלות של מלך המשיח, זה תלוי בבירור של כבוד אם. יש פה איזה ערך מאוד מאוד מיוחד של לכבד את האמא. אפילו קצת ללמד את האבא מוסר איך צריך לכבד את האמא. אבל כמו הרבה תופעות, כמו שגם למדנו בשיעורים קודמים, יש הרבה תופעות שבתחילה זה לא יוצא מתוקן, זה לא יוצא טוב. אז לסוף באמת זה לא יצא טוב. רק כל מי שאומר שהוא חטא, טועה. לגמרי. זה לא יצא טוב. אבל בכל אופן, מהמקום הזה, מי זה המגדל עדר? זה האבא או האמא? מי מגדל את העדר? העדר זה הילדים, המשפחה. האמא היא המגדל עדר. היא מגדלת את העדר. כנראה, אם יש משהו משיחי במגדל עדר הזה, אז זה קדושת האם. בעם ישראל, והוא טבע את אלבון האם, אבל הוא נפל בזה. אבל היו בני יעקב 12. לכן באמת אפשר לומר, השורה התחתונה, שהמשיח יבוא בזכות כיבוד אם. שלא רק שזה לא פוגע בכבוד אב ובכבוד השכינה, זה תומך בכבוד אב. ובכבוד השינה, ובכל אופן, המשיח יבוא בזכות המגדל עדר יתגלה שזה סוד כיבוד אם.